אז בהפועל רמת גן אלי כהן ממשיך לתת אשראי לאותו הרכב שניצח את מכבי תל אביב ואז בחצי הגמר, כאשר השינוי היחיד זה שניר חדד יורד לספסל. ניר חדד הבקיע את השער הראשון במשחק מול מכבי תל אביב, ומי שיחליף אותו בהרכב הבוטח יהיה אביב וולנרמן. הכל פה ערוך ומוכן, תזמורת המשטרה, המלוות משני הצדדים, הדגלים, הכל חגיגי כראוי. הגיעה שם של אליהו, וחליבה מנסה לעוץ קדימה, אבל נבלם שם. וולנרמן, כדור מצוין לחילואני, שמוצא את עצמו חופשי, הוא יכול להפקיע, והוא מפקיע! הפועל רמת גן מפקיע גם את באר שבע, דקה 55, וחילואני מעלה את הקבוצה מן הליגה השנייה ליתרון על פני הפועל באר שבע מן הליגה הבכירה. אופיר חילואני, לא יאומן. ומסירה ענקית של וולנרמן. וולנרמן הוביל את הכדור, הרים את הראש, ראה את שרון אביטן בנבדל והכניס כדור עומק אלכסוני פנטסטי לחילואני שהגיע מול השוער, הרים את הראש, ובקור רוח של שחקן ליגת על במהלך של ליגת על. כל המהלך הזה פשוט פנטסטי, ו-1-0 יפהפה של הפועל רמת גן. מדונוביץ' שם דולק אחריו, תראו איך הוא מוצא את עצמו חופשי. עכשיו הגנת באר שבע נזעקת, אבל זה מאוחר מדי, והשוער אסי רחמים, מה הוא כבר יכול לעשות שבא מולו שחקן בודד? אופיר חילואני עושה את זה כמו גדול. 1-0 להפועל רמת גן, כן, הפועל רמת גן 1, הפועל באר שבע 0, תאמינו. בוא נזכור, זוהי קבוצה מן הליגה השנייה שהפסידה בשבת לסכנין 1-0. אולי צריכה קבוצות כמו מכבי תל אביב. הנה וולנרמן חוטף את הכדור, בעיטה של חילואני, שפירה מקבל עוד הזדמנות ועוד עדיפה. רמת גן מעיזה שוב ושוב ומסכנת את השער של באר שבע. נמצא שם כדורי כדי להחזיר את כובד המשקל לכיוון הרחבה. הנה עכשיו ההזדמנות של חדד, ואביטן מגיע, והכדור לא, בחוץ, ברשת החיצונית. אבל בקלות הגיע הפועל רמת גן למצב נפלא של כמעט 2-0, הרבה יותר קרוב מאשר שער שוויון. הנה עוד הזדמנות, וולנרמן, ניסיון בעיטה והנגיחה בידיים של השוער, הנגיחה של אביטן. שחק בעונה הבאה באירופה, כך לפחות אומרים כללי ההתאחדות, התקנון. כשקקו עובר, קקו מוסר, אופיר חיים עם הבעיטה פנימה. הפועל באר שבע מצליחה להשוות, דקה 87 מכריעה את ההגנה של הפועל רמת גן, את הלוחמים הנפלאים של רמת גן. ואולי העובדה שהתחלנו לדבר על אירופה, התחלנו לדבר על ניצחון של הפועל רמת גן, זה גם מה שהרגישו שחקני הפועל רמת גן, ולכן הם לא היו מספיק מאורגנים, לא שמרו כפי שעשו כל המשחק, היה רפיון בשמירה. אופיר חיים, השחקן הכי חד בהפועל באר שבע בתקופה הזו, נשאר לבד. מסירה מצוינת של בלסינג קקו, הכנסת הכדור הזו תוך כדי מעבר כמה שחקנים והשארה של אופיר חיים לבד, היה פעולה נהדרת, והסיום של אופיר חיים, שקט מול השער, דיוק ויכולת נהדרת עם כל הלחץ של הפועל באר שבע נתונה בו, ומחזיר לחיים את באר שבע.
כדור שולח קדימה, ואנחנו עם השריקה לסיום הערכה. אנחנו נעבור לבעיטות 11 מטרים. כן, מראה יפה, שתי הקבוצות עומדות, כל קבוצה עומדת מחובקת, כל השחקנים, המתח במצב הזה, ונכון להיום, לפני שנה הייתי בדיוק במצב הזה, זה מתח עצום, הרבה מאוד מונח על הכתפיים של הבועטים, על השוערים פחות, כי לשוערים בעצם אין מה להפסיד, הם רק יכולים לצאת גדולים, אבל השחקן שהולך לבעוט עומד לבד מול הטלוויזיה, מול אצטדיון שלם, ויש לו רק מה להפסיד. אז הבועט הראשון הוא מהפועל באר שבע, וזה יהיה רמי אליהו. כן, אחד משלושת הנציגים ביחד עם סגרון וסתיו אלימלך מהזכייה בשנת 97. רמי אליהו מכין את הכדור. מול מוטי אברג'יל. אליהו, החוצה! פתיחה רעה מאוד של הפועל באר שבע. אברג'יל ללא ספק יקבל כאן לא מעט ביטחון, למרות שלא עשה כלום. לא, הוא לא יקבל ביטחון, אבל הבעיטה של רמי אליהו הייתה רשלנית. שים לב, הוא בעצם מסתכל על השער ולא מסתכל על הכדור, וברגע שהוא לא מסתכל על הכדור ולא ממוקד, אז כף הרגל שלו פוגעת בכדור, לא במקום הנכון, והכדור עף לאן שעף ולא לכיוון השער. ואולי כדאי להזכיר שרמי אליהו שיחק את רוב שנותיו כחלוץ עד שהוא עלה לבוגרים ושם עשו לו את ההסבה. וכבש לא מעט פנדלים. הפועל רמת גן לא החמיצה אפילו לא פנדל אחד בשלב שמינית הגמר, 7 רצופים. והנה הראשון פנימה על ידי השחקן הטרי במגרש, איציק ברוך. הוא כבש גם במשחק ההוא מול מכבי פתח תקווה. 1-0, כן. התוצאה לזכות הפועל רמת גן. מבט על הכדור, הוא שם את הרגל נכון, הטעה את אסי רחמים, והכדור נשק לקורה. בכל מקרה פנדל מוצלח. רמי אבולאבן כבש שער אחד מאז שחזר מהפציעה שלו, והשער הזה היה בפנדל. הוא היה הבועט הרגיל של הפנדלים של הפועל באר שבע, והוא בועט פנימה, חזק, חד לפינה השמאלית, מכניע את אברג'יל בלי בעיה. אנחנו ב1-1. אבל עדיין יתרון של רמת גן שחייב להיות ממומש אם תכבוש עכשיו את השער. משה שפירה מול אסי רחמים, לא חזק אבל מדויק מאוד פנימה. שפירה 2-1. מיד נראה בהילוך החוזר שגם הפנדלים של רמת גן הם ברמה מאוד גבוהה. שים לב, שקט, המון שקט נפשי. הוא בועט בצורה מאוד בטוחה למקום שאסי רחמים גם בבאר שבע לא היה עוצר, והמון שקט נפשי בבעיטות גם של איציק ברוך וגם של משה שפירה. הבלם דרזן מדונוביץ', אחד השחקנים היותר מנוסים, מול אברג'יל, בועט פנימה. 2-2. אנחנו 2-2. בעיטה חדה וטובה, ברגע שהשוער לוקח את הפינה של הבועט אבל לא מצליח לעצור את הכדור, זה סימן לפנדל טוב, בדיוק כמו הפנדל הזה לזווית של השער. איתן עזריה הוא הבועט השלישי של רמת גן, לא לוקח מרחק הרצה, לא חזק, אבל הכדור חודר פנימה. צריך גם מזל לפעמים, צריך מזל, ואסי רחמים יודע למה הוא כועס על עצמו. הוא לקח את הפינה, הוא נגע בכדור, שים לב, נגע בכדור. במצב הזה שים יד קשה, הצמיד את שתי הידיים והשלח את הכדור הצידה, אבל אסי רחמים תופס את הראש, ובצדק, זה פנדל שהוא היה צריך לעצור.
עדיין יתרון של רמת גן, כשבאר שבע עכשיו עם הבעיטה הרביעית, וזהו קקו. רם אליהו הראשון החמיץ, קקו עכשיו בועט פנימה. פנדל מצוין של בלסינג קקו, ואנחנו בשוויון 3. אבל לרמת גן יש עוד בעיטה. פנדל מצוין באופן סטטיסטי שנבדק. פנדל לחלק העליון של השער, לפינה הגבוהה, הוא פנדל שברוב המקרים נכנס, כי לשוער קשה מאוד לעצור. פנדל בטוח ומדויק מאוד של קקו. שחר כדורי, הקפטן של הפועל רמת גן, מול אסי רחמים, והוא בועט פנימה.